טוב, לפני שנתחיל את הקטע הבא של ההרצאות, אני רוצה רק לראות כמה שאלות בהפסקה, רק כמה מילים נוספות להגיד לכם, רק מילים. השאלה שמציקה להרבה אנשים זה שאנחנו משתמשים רק במשטחים כדוריים. אני אמרתי משהו על זה יותר מוקדם, לפני שבוע, אבל בואו נגיד, אני אגיד את זה עוד פעם. השימוש של משטח כדורי זה בכל האופטיקה גיאומטרית, זה בגלל הקלות של ייצור של משטחים כדוריים. זה בגלל הנושא אופטיקה גיאומטרית, זה לא נושא מאוד יסודי. אנחנו לא כל כך מתרכזים כאן על עקרונות פיזיקליים כאן. אנחנו מדברים על נושא פרקטי, שכל אופטיקאי צריך את זה. וכתוצאה מזה, אנחנו גם צריך לשאיר את זה במסגרת של דברים יישומיים. והמשטח הכדורי זה המשטח היחיד שאפשר לעשות אותו לאיכות הדרושה ובקלות. אז לכן, האופטיקה הגיאומטרית נבנתה מסביב למשטחים כדוריים, ולא מתייחסת כמעט לכל משטח אחר. יש מספר של יוצאי דופן. ואחד מהם, אני חושב שהרבה אנשים מכירים, וזה משטח פרבולי למראה של טלסקופ. ועכשיו, אני לא הזכרתי גם את הנושא של מראות. אני יכולתי פי שניים יותר לדבר ולהכניס את המספר, להתחיל עכשיו לדבר על מראות כדוריות. אבל בסוף הדבר הייתי מגיע לנוסחות מאוד מאוד דומות, ולכל מערכת עם עדשות, עם מראות, יש אקוויבלנט עם עדשות. ובעצם אתם רוצים לפתור בעיה של מערכת עשויה ממראות כדוריות או מראות אחרות. מראות כדוריות. התרגיל הראשון זה לתרגם כל מראה לעדשה אקוויבלנטית, ואז תפתרו בעיה עם עדשות. ואני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה לא מוסיף לידע שלנו. זה פשוט תוספת שאם מישהו צריך את זה, ילמד את זה תוך חצי שעה, איך לעשות את זה. זה לא בעיה. אז אני לא רוצה להתייחס למראות, למרות שבערך חצי האופטיקה הגיאומטרית מבוססת על מראות. עכשיו, יש מקרה של הטלסקופ האסטרונומי. רואים את הטלסקופ הובל, למשל. היו המון בעיות של תכנון אופטי. כולם באים מדברים של זוויות גדולות, דרך אגב. וכל בעיות של זוויות גדולות, שהם לא חישבו אותם נכון, בקיצור. וזה מראה כמה שזה בעיה לא טריוויאלית, לעשות את החישובים הנכונים עם זוויות גדולות. אבל משקפת כמו משקפת הובל. זה סוי מראה כדורית. כאן? ומראה כאורה, לא מראה כדורית, שבאופן עקרוני קרניים ממרחק גדול, וזה מרחק של מיליוני שנת אור, זה באמת אין סוף מהמבט שלנו, הקרניים נכנסות למוקד בנקודה כזו, נקודה מדויקת, כן. עכשיו, אנחנו רוצים שזה יהיה נכון לא רק בשביל זוויות קטנות, בעיה של הובל היה שזה רק עבד טוב בשביל זוויות קטנות, ולא עבד טוב בשביל זוויות גדולות. אנחנו רוצים שזה יעבוד גם בשביל זוויות גדולות, ויש לנו רק אלמנט אחד, רק אלמנט משטח אחד כאן. אז אפשר לעשות חישוב איזה משטח אנחנו צריכים למראה, כדי שאפילו בזוויות גדולות הכל ייכנס
מוקד טוב, ומתברר שהמשטח הזה הוא לא כדורי, זה פרבולה. פרבולה. אז במקרה יוצא שאפשר להסתדר עם הזוויות הגדולות במקרה הזה עם פרבולה. עכשיו, זה לא אומר שפרבולה זה משטח יותר טוב מה שכדור, ואני יכול להגיד גם עדשות צריכים לעשות עם פרבולות, זה לא נכון. יש עדשות מסוימות שהמשטח שפותר בעיות של זוויות גדולות זה פרבולה. יש גם עדשות שזה אליפסה, וגם בעיות שזה הפתרון האידיאלי זה היפרבולה. ויכול להיות משהו שהוא בגמרי פולינום שאני לא יכול לתאר אותו כאחד מאלה. במקרה של הבעיה הזו, הפרבולה זה פתרון מדויק לבעיה הפשוטה הזאת. אבל רק לבעיה הזאת. אם אני מסתכל למשל מזווית כאן, אותה פרבולה לא עובדת, זה פרבולה אחרת. אז הטלסקופ הובל, שהוא היה אמור להיות טוב בכל מיני זוויות, לא היה טוב. בגלל זה, זה חלק מהבעיה, אבל לא חלק עיקרי של הבעיה. אז פשוט הפרבולה הוא טוב בשביל קרניים על הציר, מאוד קרוב לציר, בזוויתית. אבל כשהזווית הזאת היא גדולה, וזה טוב. זה לא טוב לדברים אחרים. יש מערכת יותר טובה מהפרבולה בשביל זוויות גדולות, וזה מה שמערכת שנקרא מערכת שמיט, שיש עוד עדשה לפני זה, ומערכת כדורית, שאני לא רוצה לדבר עליה. זה פשוט להראות לכם, הנושא הזה לזוויות גדולות, הוא בדרך כלל מאוד מסובך. ואני לא רוצה להיכנס לפרטים של זה. הפרט היחיד זה אובג'קטיב של מיקרוסקופ, שאני רציתי להראות לכם, שבמקרה הזה יש פתרון אנליטי, שאפשר לעשות על ידי גיאומטריה של יוקליד. אבל לא יותר מזה. כל מערכות האחרות הן מאוד מסובכות. טוב, אז זה פשוט רציתי להגיד שהנושאים האלה אני לא מטפל בהם. ואפשר ללמוד אותם, יש ספרות על הנושאים האלה, ומישהו מאוד מעוניין בזה, מקצועית, יש קורס בתכנון מערכות ורכיבים אופטיים בהנדסת חשמל, שניתן כל שנה, כל שנתיים, מספר 0-4 משהו, שנכנס לעומק בתוך הנושאים האלה. אבל זה לא בשביל הקורס הזה. טוב. אוקיי, זה מה שאני רק רציתי להוסיף בנושא של אופטיקה גיאומטרית. עכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא ברשימה, וזה באופן כללי אנחנו עומדים לדבר עכשיו על גלים. והדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שאופטיקה גיאומטרית זה קירוב. זה קירוב בזה שאנחנו לא דיברנו בכלל על השפעת אורך הגל. אנחנו מניחים שכל גל, כל גל אלקטרומגנטי אפשר לתאר כקרן, והדבר הזה הוא נכון רק אם הגודל של המערכת, עדשות ומראות וכל זה, אם הגודל פיזי של המערכת הרבה יותר גדול מאורך הגל. כאשר הגודל של המערכת קטן ביחס לאורך הגל, או סדר גודל של אורכי גל, אנחנו לא יכולים להסתפק עם תיאור גיאומטרי. ואז אנחנו עושים אופטיקה גיאומטרית, מניחה גודל פיזי הרבה יותר גדול מלמדה. ואופטיקה גיאומטרית נכונה במקרים כאלה. הקרן, המושג של הקרן, זה כמו קרן לייזר, זה גל. אבל לגל יש לו, קרן לייזר תמיד יש לו רוחב מסוים. והמערכות צריכות להיות גדולות ביחס לקוטר של הקרן. והקרן עצמו צריך להיות מספר גדול של אורכי גל בקוטר, אחרת הקרן מתבדרת ולא ממשיכה. וזה ההנחה של אופטיקה גיאומטרית. היתר של האופטיקה, שהמימדים הם לא בסדר גודל או פחות מאורך הגל, זה אופטיקה פיזיקלית. גדלים בסדר גודל או פחות בסדר גודל או פחות מלמדה. וזה, יתר הקורס יטפל בזה. עכשיו, השווי ערך זה אחד, נקרא לזה אחד ושתיים. רק לתת להם את ההשוואה.
אחד זה כמו מכניקה קלאסית. מכניקה קלאסית, ושניים זה כמו מכניקה קוונטית. ומכניקה קלאסית מניחה שמשקל של העצמים שאנחנו מדברים עליהם זה גדול מאוד ביחס לגודל אטומי, משקל אטומי. עכשיו, זה מעניין במקרה הזה לחשוב מה בעצם ההגדרה של מכניקה קלאסית, אבל זה אני לא אכנס. אבל מתי בעצם אפשר להשתמש במכניקה קלאסית במקום מכניקה קוונטית? מכניקה קוונטית זה כאשר הגודל של הדברים שאנחנו מדבר עליהם, הגודל הוא בסדר גודל של אורך הגל דה ברולי. והמכניקה קלאסית שדברים הם גדולים ביחס לאורך גל דה ברולי. והמכניקה קלאסית תמיד אפשר לקבל אותו אם אני כותב את המכניקה קוונטית בשורתה בעיה, ואחר כך נותן לאורך גל ללכת לאפס, או אחרת אני יכול לתת ל-H ללכת לאפס או משהו כזה. אז בסוף הדבר, מכניקה קוונטית תספק את כל התשובות, רק אני צריך להכניס את המספרים הנכונים, ומכניקה קלאסית זה קירוב בשביל דברים גדולים. בדיוק אותו דבר כאן. עקרונית, אופטיקה פיזיקלית נותנת לי את כל הנתונים, את כל התוצאות, אבל אני יכול לקבל את התוצאות הדיומטריות על ידי זה שאני פותר את הבעיה עם אופטיקה פיזיקלית, ואחר כך נותן לאורך גל ללכת לאפס. אבל זה פשוט הרבה עבודה, ולכן אנחנו מניחים שבהתחלה אנחנו נלמד את את האופטיקה הגיאומטרית כמו שלמדנו מכניקה קלאסית קודם. אחר כך אנחנו עוברים לגלים. אז לכן אני עשיתי את הקורס בסדר הזה, שקודם כל למדנו על אופטיקה גיאומטרית, כמו מכניקה קלאסית, ועכשיו אנחנו עוברים לתחום הקוונטי, שאנחנו נלמד את אופטיקה פיזיקלית. וגם אני חושב שכולכם תסכימו שהמכניקה קוונטית היא הרבה יותר מעניינת מאשר מכניקה קלאסית. ואני גם חושב שאופטיקה פיזיקלית הרבה יותר מעניינת מאשר אופטיקה קלאסית. טוב, אז כאן אנחנו נתחיל לדבר על האופטיקה הפיזיקלית. וההצדקה זה מה שאמרתי כאן, שאנחנו נדבר עכשיו על מערכות שלא בהכרח גדולות ביחס לאורך הגל. זאת אומרת, ביחס לסדר גודל של מיקרונים בדוגמות שלנו. וכדי, אני עומד עכשיו להקדיש קצת זמן, כלי שאנחנו נצטרך הרבה, ואתם לא לומדים את זה, לא כולם לומדים את זה בצורה במסגרת אחרת, וזה תורת פוריירי. ואני עומד לעשות את זה לא בצורה מתמטית, אני רוצה לעשות את זה בצורה פיזיקלית. זאת אומרת, אני לא אדגיש יותר מדי משפטי קיום ודברים כאלה, יותר את האספקטים הפרקטיים שאנחנו נצטרך אותם במסגרת של הקורס הזה. אתם גם תשתמשו בזה הרבה בקורסים אחרים שתלמדו בפיזיקה, ואני מקווה שלפחות אלה שלוקחים את הקורס הזה יראו את התמורת פוריה כדבר ממשי, דבר אם אתם מסתכלים על החבר, תראו במקרה את התמורת פוריה שלו, במקום זה תראו את זה באופן אינסטינקטיבי. אני מקווה שלהכניס קצת אינסטינקט לדברים, ולא יהיה רק מסגרת מתמטית. יש לי בבית תמונה שאבא שלי צילם, אז אבא שלי היה אחד מאלה שנכניס את כל הנושא פוריה בתוך האופטיקה לפני הרבה שנים. התמונה שלו, שהוא צילם בשחור לבן, ואחר כך רופאים את התמונה ורואים את התמונת פוריה של התמונה שלו בצד השני. הוא היה מאוד גאה בזה, שלפעמים היה שם אותו ככה, ולפעמים שם אותו ככה. אז בכל מקרה, יש לנו, אנחנו עומדים ללמוד קצת את תורת פוריה. עכשיו, ההקדמה של תורת פוריה זה התור פוריה, שאנחנו נדבר על זה מעט מאוד. אז תור פוריה, דרך אגב, אני צריך לסדר, אתם יודעים מי זה היה פוריה? מה? סליחה? נכון, הוא היה,
נפוליאון שלח, יש מאמר מאוד מעניין עליו, על הנושא הזה ב-Scientific American בזמן האחרון. נפוליאון שלח צבא למצרים כדי בעצם לשלוט על מצרים. הוא שלח את הצבא הזה, הצבא נכנס למצרים, לא הייתה שום התנגדות. הם פשוט נכנסו, קיבלו אותם בידיים רחבות. תבואו, אז מה הצבא עושה במצרים? קודם כל, נפוליאון שכח עליהם. היו לו בעיות באנגליה, בצד השני של העולם, שכח בכלל על הצבא שלו במצרים. היו בתוך הצבא כמה התודעים, כמה אנשים שהיו אנשים מלומדים, שאמרו, טוב, אנחנו צריכים לשבת כאן במצרים. זה לא היה שבוע, שבועיים במילואים, זה היה שנה, שנתיים במילואים, אז, בימים האלה. אז הם התחילו לחקור את העתיקות, את האקלים, את הצמחייה ואת החיות, והיו אנשים מאוד מלומדים. ופוריה הוא היה הבוס שלהם, הוא היה איך זה? המגד או משהו כזה של הצבא. והוא היה אחראי על כולם, ובפני שלו הוא פיתח את תורת פוריה. חלק מזה היה... חלק מזה, אז היה לפתור בעיות פרקטיות של העברת חום. זה לא היה בכלל אופטיקה. אני לא יודע אם בכלל הוא ידע על השימוש של תורת פוריה לאופטיקה. אני חושב שזה בא הרבה אחרי שהוא מת. התמרת פוריה, הפוריה טרנספורם, הוא לא ידע על זה. הוא רק ידע אותו פוריה. אז הבעיה שהוא רוצה לפתור היה הכניסה של גל חום. בתוך גוף, ואני מתאר לעצמי חלק מהסיבה לחישוב הזה, היה, זה מצרים זה נחסה חם בקיץ, והם רצו לקבור את הבשר מספיק עמוק בתוך האדמה כדי שלא יתחמם במשך היום. השאלה איזה עומק צריכים לעשות. והפתרון של בעיית הולכת החום, כשיש מקור מחסורי של אור, של חום, כמו שמש, שזה עולה בבוקר ושוקע בלילה, אז יש מקור מחסורי של חום, והוא פתר את הבעיה של העברת החום לתוך האדמה, ומצא בעומק מסוים, זה לא כל כך גדול, יש פחות יותר טמפרטורה קבועה. והשתמש בכל הפתרון של הבעיה הזו, הוא צריך את תורת פוריה ככלי כדי לפתור את הבעיה. אז בגלל זה הוא פתר את הבעיה. אחר כך כל הצבא הזו חזר לצרפת, וכתבו ספרים על מה שמצאו, ויש בעצם הרבה אינפורמציה על מצרים מהתקופה הזו, מפוריה וחבריו. טוב, תור פוריה. אז הרעיון של פוריה היה שניתן איזושהי פונקציה מחזורית. ובואו אני אצייר אחד הלא המקובל. כאן יש בדרך כלל מצרים גם מרובה. אז זה פונקציה מחזורית. וכל פונקציה מחזורית אפשר לתאר על ידי סכום של הרמוניות. הרמוניה הראשונה תהיה גל שנראה בערך ככה. ואני מנסה לעשות את הקירוף הטוב ביותר שאני יכול, בצנאי שזה סינוסוידי. אז ציירתי גל אחד סינוסוידי, שלפעמים מתחת לפונקציה אוריג'ינלית, לפעמים מעל זה. עכשיו, ומה שהייתי רוצה לצייר כאן, בלי צבעים טובים, זה יקרה כאשר, הנה, יש קצת אדום כאן, ההפרש בין שתי הפונקציות האלה. הפרש, מה זאת אומרת הטעות? זה קירוב מספר אחת, שציירתי בכחול, זה קירוב אחד. אז בכחול. עכשיו, ההפרש, זאת אומרת הטעות, הבדל בין קירוב מספר אחד ובקירוב בפונקציה עצמה, זאת אומרת שזה חיובי כאן, יורד לאפס בנקודה הזאת, נסע שלילי כאן, ואחר כך הוא הופך בהזרה להיות חיובי, כאן זה עובד דרך, כאן זה עובד דרך אפס, וכאן הוא עובר שוב פעם דרך אפס, חיובי, שלילי, זה עכשיו, זה ההפרש. אני לא ציירתי את זה כל כך טוב, אבל מה שאתם רואים, שנוצר הפרש שהוא בערך פונקציה עם חצי המחזור של הפונקציה האוריג'ינלית. אז אני יכול עכשיו לכתוב, זה הפרש באדום, ואני יכול עכשיו לקחת תוספת לקירוב מספר אחד, שזה גל סינוסוידי, שהוא בערך כמו ההפרש הזה, להוסיף את זה, ואז נשאר לי הפרש יותר קטן. ומה פוריה ראה? ש
אם הקירוב הראשון יש לו, זה המחזור למדה. אז קירוב מספר 1 יש לו למדה, קירוב מספר 2 יש לו למדה חצי, ועכשיו הוא ייקח קירוב, וכל פעם שהוא הסיר את הקירוב הבא, נשאר משהו עם מחזור יותר קצר. וקירוב מספר 3 עם למדה שליש, ואין חלק. והוא ראה שכל פעם שהוא יכול להתקרב יותר ויותר לפונקציה אוריג'ינלית, על ידי זה שהוא מוסיף משהו לתקן את הטעות, שיש לו מחזור יותר ויותר קצר. באופן מתמטי, הוא כתב את זה שהפונקציה של x, זה x. השמלאים לומדים מזה עם t, אבל הפיזיקה לומדים מזה עם x. fx שווה לקבוע, קודם כל נכתוב קבוע, a0, פלוס, סליחה, רק שאני אהיה קונסיסטנטי עם כל יתר הקורס, נקרא לזה f גדול של 0, פלוס סכום. עכשיו, f של n, זה 1 עד אינסוף בעצם, כפול e להסקת i, 2 פאי x חלקי nx חלקי למדה. אני כותב את זה כבר בצורה קומפלקסית, יש בעצם סינוס וקוסינוס, אני לא ראיתי בדיוק איזה פאזה, אני צריך לכל אחד מהם. מינוס, כן. זה לא... קומפלקסי, כן. כן, כן, זה קומפלקסי, אם זה ממשי, נכון. כן, אני כן צריך את F0. כי בגלל זה ש-F0 הוא נמצא באמצע כאן. טוב, בסדר. אוקיי. בסדר. אז... בבקשה, יותר קל. טוב, אז מה שחשוב כאן, שכל איבר יש לו אורך גל של למדה חלקי n, ומשפט פוריה, כמו שהוא כתב את זה, היה ש-f של x שווה לסכום הזה של דברים, שכשבוודאי הוא כתב an כפול קוסינוס פלוס bn כפול סינוס כאן, אבל אנחנו כבר נסתפק עם הפונקציה הקומפלקסית כאן. טוב, עכשיו, את המושג של תור פוריה, אני כמעט ולא משתמש בקורס הזה, כי אני לא עומד הרבה לעבוד עם דברים מחסוריים. בסיגנלים חשמליים אולי יש יותר שימוש של התור פוריה ופחות ברכת מורה. כאן אנחנו נדבר, רוב הפונקציות יהיו פונקציות לא מחסוריות, אז יש שכלול של תור פוריה, שנקרא התמרת פוריה, פוריה טרנספורם. וזה אני רוצה להשתמש בו, ואני לא עומד להגיע לזה בצורה הגיונית, אני אגיע לזה פשוט על ידי הגדרה. אני עומד להגדיר את התמרת הפוריה, ואתם תראו שלפי ההגדרה שלי זה ייכנס לתוך האופטיקה בצורה פשוטה. ואחר כך אנחנו נראה שתור הפוריה, התור הזה, יהיה מקרה ספציפי, של התמרת פוריה. אז אנחנו נגיע בהזרה לתור פוריה במקרה שאני צריך את זה דרך ההתמרה. אז אני רוצה להגדרת התמרת פוריה טרנספורם. See here, F, דרך אגב, אני לא הראיתי להם כאן איך אנחנו עוקפים את התור למצוא את המקדמים F גדול, כפונקציה של F קטן. אני מגדיר את הפעולה הפוכה, את ה-F הזה כפונקציה של F הזה, בצורה הבאה. F של K שווה לאינטגרל ממינוס אינסוף עד אינסוף, של f של x, e מינוס i, k, x, dx. וזה הגדרה. אני פשוט משתמש בזה כהגדרה, ועכשיו אנחנו נראה מה
משמעות. אולי טוב, בסדר. אז זה ההגדרה שלנו. ההגדרה של איך אנחנו מוצאים בעצם המקרים המקדמים F גדול כפונקציה של F קטן, שזה פשוט כפוך לזה, ואנחנו נגיע להיפוך אחר כך, לכן אני לא רוצה להקדיש זמן לזה כאן. אנחנו מגדירים את התמרת פוריה בצורה כזו, ואני רוצה להראות קודם כל מה המשמעות של של התמרת הפוריה לפני שאנחנו נמשיך. אז מה, ניתן לי איזושהי פונקציה F של X. הנה ה-F, ואני אצייר את זה כפונקציה של X, זאת הפונקציה, כן. עכשיו, הפונקציה הזו אני קשקשתי ללוח, אבל מה שאתם רואים, שזה לא רחוק מאיזושהי פונקציה מחזורית. כאן יש פונקציה מחזורית, לא רחוק מהפונקציה הזו. וההתמרה הזו היא פשוט אנליזה של הפונקציה המקורית שלי, של F של X, לספקטרום של גלים סינוסוידיים. אז מה זאת אומרת? אני לוקח את הגל הזה, אני מסתכל עליו בדרך, מסתכל עליו בצורה מתמטית, ואומר שלדבר הזה יש לו F. עכשיו, אני יודע שערך של F יהיה גדול מסביב הנה המחזור בערך שלו, זה למדה. אז יש לי כאן את שני פאי חלקי למדה, הערך שיהיה גדול כאן, כי זה פחות או יותר סינוסויד במחזור למדה. אז הערך של K יהיה גדול במקום הזה. באופן כללי, אני אמצא שזה לא בדיוק ככה, אני צריך להוסיף עוד איברים, אני צריך להוסיף עוד איברים במחזורים אחרים. ובסוף הדבר, אני אמצא שהדבר הזה יהיה משהו כזה. וזה ייתן לי פחות או יותר את הפונקציה שאני ציירתי כאן. עכשיו, זה אנליזה ספקטרלית. אני פירקתי את הפונקציה F קטן לאוסף של גלים באורכי גל שונים, ומציג אותם בצורה כזו. המשתנה K, אתם רואים שזה שני פאי חלקי למדה. זאת אומרת, כל עוד שאני הולך לרכיבים יותר עדינים כאן, זה למשל, זה רכיב יותר קטן, הוא מיוצג על ידי ערכים גדולים יותר של למדה בתוך הפונקציה כאן. עכשיו, לפי הרעיון של פוריה, לתור פוריה, אם הגל כאן לא היה, הגל כאן היה לא כמו סינוסויד, אבל יותר משהו כזה, מה שהיינו מוצאים כאן, ש-F כולל לא רק פיק בשני פאי חלקי למדה, אבל היינו מוצאים שיש לו גם פיק בשני פאי חלקי, ראינו שההרמוניות יש להם למדה חלקי 2 ולמדה חלקי 3, זאת אומרת, ב-4 פאי חלקי למדה. זאת אומרת, הייתי מוצא משהו כזה, וממשיך, אולי יהיה עוד רכיב ב-6 פאי חלקי למדה וכך. זאת אומרת, כאשר אני רואה סדרה של פיקים, זה אומר לי צורה של הגל לא סינוס, לא קרוב לסינוס. כאשר אני רואה פיק אחד, אני חושב שהגל באיזושהי צורה קרוב לסינוס. כל עוד שהרוחב כאן של הפיקים יותר צר, הוא יותר קרוב לסינוס. כי אני בגבול, אם אני רק צריך ערך מסוים אחד של K, איזה אורך גל אחד, זה ברור שמה שציירתי זה סינוס. עכשיו, פונקציה זו היא גם פונקציה קומפלקסית. אתם רואים שמופיע I כאן, ובעצם הכל שכתוב כאן, אני יכול לעשות גם בשביל פונקציות קומפלקסיות. אם אני חוזר לכאן, השאלה, זה במקרה פונקציה ממשית. אבל כאשר אני מחשב את הפונקציה F, ייתכן שפונקציה F לא תהיה ממשית. אין שום הוכחה שאני מתחיל עם פונקציה ממשית, התמרת פוריה ממשית. אני יכול למצוא הרבה פונקציות שהטרנספורמציה זה מפונקציה ממשית לפונקציה קומפלקסית. והקומפלקסיות כאן מבטא אם זה בעצם בנוי מסינוסים או קוסינוסים.
אם הרכיבים הם קוסינוסים, אז הפונקציה ממשית. עכשיו, במקרה, מה שציירתי כאן, הקירוב הראשון דווקא סינוס, ולא קוסינוס. זאת אומרת, מה שציירתי על הגרף כאן, זה החלק המדומה. והייתי צריך באמת תצוגה תלת-מימדית להראות להם גם את המדומה וגם את הממשי. אז מה שאני מנסה להביא לכם, שפשוט להסתכלו על התמרת פוריה כאנליזה של פונקציה כללית לספקטרום. ואנחנו רואים שהספקטרום הזה הוא מאוד חשוב בהמשך של הפיזיקה. טוב, אז זאת ההגדרה של הפונקציה. עכשיו, אנחנו עומדים לעשות את הדבר הבא. אנחנו נלמד התמורות של כמה פונקציות פשוטות. וזה שש פונקציות פשוטות. ואחרי זה נלמד כמה חוקי חיבור בין הפונקציות. ועל ידי הפונקציות הפשוטות והחיבור ביניהם, אנחנו חיבור לא בזה פלוס השני, אבל אחד כפול השני ואחד מחולק בשני ונגזרות ודברים כאלה, אנחנו נוכל ליצור הרבה הרבה פונקציות אחרות. והשיטה הזו, אין כל כך הרבה מתמטיקה. אני מסחיל אתם במתמטיקה, אני מאוד גרוע, אני עושה המון טעויות, תשימו לב. תנסו לתקן אותם על המקום. ואתן לכם את הדוגמה הראשונה, פונקציה הפשוטה ביותר, להשתמש בזה הרבה. אז רק אחד אנחנו עושה עכשיו, זה הפונקציה זה F וזה X. פונקציה כמו כובע. והדבר הזה ממשיך מינוס A עד A. תשימו לב שאני מוצא את זה סימטרית. לא שמתי זה מ-F עד 2A, אני עושה מינוס A עד A. הסיבה שציירתי זה סימטרית, זה שאני רוצה עד כמה שאפשר לנצל חוקי סימטריה במה שאנחנו נמשיך. תראו שזה משחק חלק מאוד, מאוד חשוב של הלימודים. אז אני הולך ממינוס A עד A, הפונקציה יש לו ערך של 1 ממינוס A עד 0 ומ-0 עד A. חוץ מזה זה 0, זה ככה. זאת הפונקציה. זאת אומרת, אם אני לוקח את אינטגרל עכשיו, אינטגרל fx e למינוס i kx dx ממינוס אינסוף עד אינסוף, הוא שווה לאינטגרל ממינוס a עד a, בחוץ לזה זה 0, fx הוא 1 בין הגבולות האלה, e למינוס i kx dx, והאינטגרל הזה אנחנו יודעים לעשות, זה שווה ל-1 חלקי מינוס IK כפול E למינוס IKX בין הגבולות מינוס A עד A. אז עכשיו, את זה הוא שווה ל-1 חלקי מינוס IK כפול e למינוס, רגע אחד, e למינוס i a k מינוס e ל i a k שווה ל-1 חלקי מינוס i k כפול, עכשיו זה הוא שווה ל-2 a סינוס AK עם סימן מינוס. למה בלי A? נכון. שני I סינוס AK. זה מתבטל, I מתבטל, ונשאר לנו שווה שניים חלקי K סינוס AK. ואנחנו נכתוב את זה בצורה קצת אחרת, שווה לשני A, לכן שמתי את A קודם, זה מופיע כאן, שני A כפול סינוס AK חלקי
AK. ואת הפונקציה הזאת, היא חוזרת כל כך הרבה במה שאנחנו נלמד, זה אנחנו מגדירים כשני A כפול פונקציה sinc של AK. וsinc AK מוגדר, פונקציה מוגדרת על ידי מה שכתוב כאן. אז כאן עשינו אנליטית את ההתמורה, זה ההתמורה אולי השימושית ביותר והבסיסית ביותר של מה שאנחנו נראה. עכשיו אני רוצה מתחת לזה לשים את לצייר אותו. כאן זה מאוד חשוב שאנחנו נראה איך הפונקציות נראות, לא רק הצורה המתמטית שלהם, ואנחנו ננסה לצייר מתחת לזה את ההתמורה שלו. זאת אומרת, כאן יש לי F וכאן המשתנה K. אז קודם כל, הערך של כאשר AK, AK שווה לאפס. כאשר AK שווה לאפס, יש לנו ככה. אני אעשה את זה בצד כאן, קשקש על הציור. AK קרוב ל-. ושיכולתי להגדיר משתנה חדש בשביל AK, אבל זה לא כל כך קשה לכתוב AK כל הזמן, אז נשאיר את זה ככה. AK מתקרב ל-0, sinc AK שווה לסינוס AK חלקי AK מתקרב ל-1. זאת אומרת, הפונקציה במרכז כאן הוא שווה לשני A כפול 1. עכשיו, בכל ערך אחר של AK, אנחנו יכולים כבר לחשב את הפונקציה הזאת. אז בואו נחפש את האפסים שלו. אפסים הם כל המקומות שסינוס AK שווה לאפס. זאת אומרת, החוץ מהמקרה ש-AK שווה לאפס עצמו, כי זה אפס חוקי אפס. אבל בכל מקרה אחר שסינוס AK שווה לאפס, זאת אומרת, AK סינוס AK שווה לאפס, כאשר AK שווה ל-N כפול פאי, אנחנו חייבים לקבל אפס. זאת אומרת שיש לנו אפסים בנקודות כאן, אורך הציר כאן. זאת אומרת, כאשר AK, K שווה ל-N פאי חלקי A. פאי חלקי A, שני פאי חלקי A, עכשיו, אם אני מחשב את הערך של הפונקציה, אז זה ברור שזה מתחיל ככה ויורד. אחרי זה, סינוס הוא שלילי, ה-AK מתחיל לגדול. זאת אומרת, אני מגיע לערך שלילי מקסימלי, ומתחיל לחזור כאן. אז F, אני אעשה ככה, F חלקי שני A, בסדר? כי זה יותר קל, כי אז אנחנו צריכים רק להסתכל על הערך של הפונקציה sinc. אז מה הערך המינימלי כאן? זה קשה לחשב בדיוק את הערך המינימלי, אבל הוא ברור שזה בערך בנקודה שסינוס שווה למינוס 1, ואז אם סינוס שווה למינוס 1, סינוס AK שווה למינוס 1, יש לנו AK שווה לפאי, 3 פאי חלקי 2, זאת אומרת הערך כאן יהיה מינוס 2 חלקי 3 פאי. זאת אומרת, הערך המינימלי כאן זה. אחר כך הפונקציה... מה? ציירת את הערך של הפונקציה. נו, אז מה? יש איזה בעיה? כי זה מינוס 3... מינוס 1 חלקי 3 חלקי 3 פאי. לא, אמרתי זה F חלקי שני A כאן. זה חסר ה... לא, זה בסדר. מה? מה לא בסדר שם? הערך של AK כאן, זה כאן הערך, זה הערך של הפונקציה, ציירתי כאן, כן. ערך? אני לא רואה מה לא נכון שם. סליחה, אתה חילקת רק בשתי A, אבל את הסינוס AK חלקי AK שווה מינוס 1,
כן. אז אתה צריך להכפיל את המינוס 1 ב-AK. כן, וזה מה שעשיתי. סינוס AK, סינוס AK, AK שווה לזה, הסינק שווה למינוס 1 חלקי 3 פאי חלקי 2, זה מינוס 2 חלקי 3 פאי. כן, אבל כתבתי כאן שפונקציה שמצבר זה F חלקי 2. לא, אני לא מבין, אני לא מבין את הבעיה. כן. תסבירו לי אחר כך מה הבעיה, אני לא הבנתי את זה. בכל מקרה, שאני ממשיך כאן, זה עולה עוד פעם לערך של 2 חלקי 5 פאי, מינוס 2 חלקי 7 פאי. בקיצור, הפונקציה הזו עושה אוסילציות בצורה כזו. אותו הדבר בצד הזה. ובצורה כזו. אז זה פונקציית סינק של, ו-F חלקי שני A זה סינק של K-A. אז אוקיי, אז סינק, פונקציית סינק של K-A. אז זאת הפונקציה שאנחנו נשתמש בזה הרבה. תשימו לב שיש לו פיק מרכזי רחב, פי שניים יותר משל כל הפיקים האחרים. וזה רוחב של שני פאי חלקי A, כאשר הפיקים האחרים יש להם רוחב רק של פאי חלקי A. זה גדול, כאן קטן וככה. ואלה שראו את הדברים האלה באופטיקה ידעו שזה התמונת העקיפה של הסדק. אבל זה אנחנו נגיע יותר מוכן. Yeah,